אני גניה חבז, באתי מדמשק, נולדתי ב-1931, הגעתי לארץ ב-1949. מה הזיכרון הכי חזק, הכי עוצמתי, הכי משמעותי שיש לך מדמשק? משהו שככה בשלוף את יכולה... קודם כל, אני נולדתי לאמא ואבא דמשקאים, אמא שפיעה ואבא ניסים. אמא עוד פעם? נולדתי... איך קוראים לאמא? אמא קוראים לה שפיעה, שפרה. שפיעה, שפרה. שפרה. ואבא ניסים. ואבא ניסים. אנחנו 9 אחים, אחד נפטר, נשארנו 8. רגע, כן. אני מדבר על חוויה, זיכרון אחד שלך, ילדה יהודייה בדמשק. משהו שאת זוכרת ש... בסדר, ילדה יהודיה. גדלתי בבית של משפחה מאוד מאוד חמימה. ולמדתי בית ספר, אמא שלי לא היה לה כסף לשלם לאליאנס, אז למדנו בבית ספר פרוטסטנטי, בלי כסף. ושם, ברוך השם, למדנו ערבית רק. פעם בשבוע היה אנגלית. עברית חס וחלילה. חס וחלילה. ואחר כך גמרתי ללמוד, רציתי ללמוד אנגלית, הלכתי לכל מיני מקומות ללמוד. כמה שלמדתי, זה לא היה מספיק. לא היה מספיק. ואחר כך הייתי מורה בבית ספר. בבית ספר שאני למדתי, הייתי מורה בבית ספר עצמו. לילדים בכיתה א', ב' וג'. ילדים יהודים או לא? לא, גם יהודים. בית ספר יהודי. יהודים, כולם יהודים. בסדר. אז עכשיו בואי באמת נתחיל מההתחלה ונדבר על אבא ניסים. על אבא. אבא. ספרי לנו על אבא שלו. אבא היה בן אדם זהב. איפה הוא נולד? נולד בסוריה. איפה? בדמשק. ואבא שלו, הסבא שלו? ואבא שלו וסבא שלו, דמשק. כולם מדמשק. כולם מדמשק. אני לא יודעת איזה דור. אנחנו יודעים רק שאבא גר בדמשק, נולד בדמשק. את זוכרת את סבא וסבתא שלך? את זוכרת? כן, אני זוכרת את סבתא, אני זוכרת את האחיות שלה, של אבא, שגרו יחד איתנו באותו בית. אז מה זה הבית הזה? תתארי לנו את הבית. בית עם כמה חדרים, אני כבר לא חכה, 1, 2, 3, 4, 5, 6 חדרים. והיינו כמונה, אחד יודע מהשני והשני מהשלישי, וככה היה. חיים ביחד. חיינו ביחד, מאוד היה לנו טוב. הדודות שלי, אחיות של אבא, גרו בחדר אחד. היה לנו חדר למעלה ולמטה חס וחלילה סלון, שאף אחד לא ייכנס אליו, רק האורחים. למה? למה? שישאר נקי ומסודר, ולמעלה גרנו אנחנו עם 9 אחים. אבא ניסים. אבא עבד מאוד קשה. מה היה שם משפחתו? ניסים היב. אבא, משפחת היב. איך ניסים פוגש בשפיה? באמא? כן. אבא עבד אצל סבא. היה להם מצבעה, שהיו צובעים כל מיני דברים ומוכרים אותם. אז הוא אמר לו, אם אתה תהיה חרוץ, אני אתן לך את הבת שלי. וככה הוא היה באמת חרוץ, נתן לו את הבת שלו, התחתן, והביא ממנו 9 ילדים. מה אימא שלך? אימא שלי. מה היא סיפרה? על אבא? על ההיכרות שלה עם האבא. מה היא זכרה? איך... כשאבא שלה בא ואמר, זה האיש שאת מתחתנת איתו, מה היא חשבה? הייתה ילדה, הייתה בת 16. קטנה מאוד, וחיתנו אותם, אז לא היה. חיתנו אותה מאוד צעירה, הייתה מאוד צעירה. אנחנו מדברים על לפני 100 שנה בערך. בוודאי. אבא שלי נולד ב-1905.
כמעט 100 שנה. ואימא שלי צעירה מאוד נפטרה, בת 38. פה בארץ כבר. בארץ. אבל אנחנו, אז לפני זה. נגיע אליה. אז הם מתחתנים אצל הסבא, נכון? כן, והתחתנו והביאו ילדים, מי זה וילדים. אני מאחלת לכל בני ישראל אחים כאלה. מה את יכולה לספר על סבא? סבא היה עשיר מאוד. היה עשיר מאוד. ואהב מאוד את אבא, ותמיד בא אלינו ונתן, היה מאוד לארג', היה מאוד מאוד. אם אנחנו צריכים לחשוב על הקהילה היהודית בדמשק, כן. כמה המעמד של סבא שלמה, נכון? סלים, כן. סלים. כן. כמה המעמד שלו היה שונה משל שאר היהודים מבחינת... מה הוא היה בקהילה? היה לו את המצבעה שלו. ואצלנו בדמשק, מי שעשיר, הוא לא מסתכל על העני. עשיר תמיד, אבל הוא היה בינוני, לא היה עשיר מאוד, בינוני. והוא היה לו נשמה טובה, דיבר עם כל אחד, והוא תרם הרבה דברים, והיה בסדר גמור. גרתם ביחד איתו, או גרתם איתו באותו בית? לא. קרוב? לא, יש להם בית עם בריכת שחייה, עם כמה חדרים, אולי 10 חדרים. לא גרנו איתו, היינו גרים לבד. אחר כך כשהיה כאן המצב בישראל, התחילו המלחמות, הלכנו לגור אצל סבא. אני לא הייתי, אני באתי לבד. אז תכף נדבר. מה את זוכרת למשל מאורח החיים היהודי בדמשק? היה לכם בית כנסת קרוב? היה לנו בית כנסת, לא היה לנו רע. לא היה לנו רע. לא שאלתי אם היה רע, מה את זוכרת מהחוויה? אבל אהבנו את הארץ, רצינו לבוא לארץ. אבל עוד לפני זה, את זוכרת ערב שבת? קידוש, בדמשק? קידוש, בטח, ערב שבת, היו הולכים בית כנסת, אז יום אחד היה בבית כנסת פרנג' באו, שמו פצצה, וחלק מהילדים שהיו בהם נהרגו. זה את זוכרת? זה אני זוכרת. זה היה בתשעה באב. והיה אחי שם, ואני פחדתי, אחי משה. אני אומרת, אחי משה. אחי משה נוצל. היה שם. באיזה שנה זה היה? אני חושבת 48. שאת עדיין היית שם או שכבר? הייתי שם. עוד היית שם. הייתי שם. אני באתי לארץ בדיוק בקום המדינה. את ילידת איזה שנה? 31. ואיזה מספר את מבחינת האחים? אני ראשון, האח שלי קודם, שלמה, שנפטר, אני הראשון, אני אחריו. האחות הראשון, מהבנות הראשון. ולולה אחריי, ואולגה אחריי, ואחר כך יהושע. משה, אתם צריכים ללכת למשה. אנחנו נגיע לכולם, אבל אני רוצה עדיין בכל זאת להבין, אתם גדלים כולכם בתוך הבית הזה, גדלנו. עם הבני דודים, עם הדודות. אז איך נראית שבת בבית הזה? כמו יותר טוב מהארץ, מה אני אגיד לך? מה זה אומר? כולם הולכים בית כנסת, באים, עושים קידוש, מקבלים את השבת כרגיל. ארוחת ערב שבת, אוכלים עם כולם או אוכלים רק אתם? כולם ביחד. לא, כל המשפחה ביחד. משפחה שלכם? שלנו, אני, אבא, אמא ואחים, כן, והדודות היו באים איתנו. וחגים יותר גדולים? גם ביחד כולנו. נגיד ליל הסדר, עושים איפה? ליל הסדר, איפה עשיתם? ביחד. אצל סבא. אצל סבא. בטח. איך זה נראה? וואי, תענוג היה. מה זה אומר תענוג? מה זה תענוג? אני עכשיו תעצמי את העיניים, תחזירי אותי לשם. אני אגיד לך, עשינו סדר, אנחנו לא הבנו מה שאומרים, אבל הם תרגמו לנו את זה בערבית. את הפסוקים קראו את זה בערבית. מי היה מקריא? מי היה... כולם ידעו. אבל מי ניהל את הסדר? היה מישהו שניהל? מי ארגנו? כולם ביחד. היה לי סבא אח, קראו לו? לא, אין טבח. לא, אח, אליהו.
יש, נכון, היה לו אח אליהו, עשה עם המשפחה שלו. הוא לא בא איתכם לליל הסדר? לא, אנחנו עם הסבא סלים. אוקיי. והוא, יש לו משפחה, יש לו ילדים, יש לו בלי עין רעה מלא. חשבתי שבליל הסדר כולם ביחד. כולם ביחד. באותו בית. אז אני שואל, בליל הסדר... בליל הסדר אנחנו והדודים שלנו עם סבא חילו. וסבא אליהו עם המשפחה שלו, עם הילדים שלו, עם הנכדים שלו. כי אי אפשר ביחד כולם, אי אפשר גם לשמוע. גם ככה לא שמענו, לא הבנו. ואתם זוכרים קצת את ההכנה, הניקיונות, לקראת פסח? בוודאי. מה זה אומר? וואי, היינו הולכים, עוזרים לאשתו של סבא. לסבא נפטרה, אשתו צעירה, אז הוא התחתן עם מישהי אחרת. היינו הולכים, עוזרים לה לניקיון, עוזרים לה לכל. לא לבישורים, אנחנו לא ידענו, היינו ילדים. עזרנו בניקיון. עכשיו זה היה בית מה? שהיה בו חשמל, היה בו מים זורמים או ש... יש חשמל, יש הכל. יש רדיו, עד שהיה לנו רדיו. איזה עוד חג היה ככה משמעותי? איזה חג? עוד חג שאת זוכרת? כל חג היה משמעותי, כל חג היה טוב. היה לנו טוב מאוד, כל חג. מה זוכרת מחנוכה בדמשק? חג בדמשק? חנוכה. עשינו, עמדנו, שרנו שירים של חנוכה, טוב שבט, של טוב שבט, כרגיל, כמו שכאן בארץ. לא, אני בכל זאת מנסה להבין מה זה אומר ערב ראש השנה בדמשק. כן. איך עושים את ראש השנה? עושים. קונים בגדים חדשים? קונים בגדים חדשים, ובאים הרבנים לבתים, והם אומרים, איך קוראים לזה? רגע, אני אזכור, עוד רגע. מה, כפרות? התרה. היו באים ועושים לנו התרה בבית. מה זה אומר התרה? התרת נדרים, שבהם רבנים עוברים מבית לבית ועושים את הדבר הזה. כן, זה אני זוכרת. היה למשל... בכיפור, וואי, מה זה? אסור להיכנס לשכונה, לא אוטו ולא חמור ולא סוס ולא כלום, הכל שקט של שלווה. לא, היה בסדר גמור. היו, לפני קום המדינה. מה שהתחלת להגיד, זה שאת למדת בבית ספר, נכון? למדת בבית ספר, ואחרי זה הלכת ללמוד להיות מורה? כן, והייתי... רגע, אז תגידי את זה, תספרי עוד פעם. למדתי בבית ספר, ואחרי זה לימדתי, הייתי מורה בבית ספר. מורה לערב. בת 19. זאת אומרת, גמרת תיכון בדמשק? גמרתי, כן. גמרתי תיכון והלכתי להיות מורה. שם מורה לקחו אותי פרוטקציה, לא כמו כאן, הולכים, לומדים 3-4 שנים. גמרתי ללמוד, אמרו לי, תלמדי ילדים, הלכתי ללמד ילדים. מתי אתם מתחילים לשמוע על ציונות, על מה שקורה בישראל? וואו, היינו פותחים את הרדיו ופותחים את הברזים, אם חס וחלילה איזה ערבי יעבור וישמע שאנחנו שומעים כל ישראל בערבית. זה כבר באיזה שנה? אמרתי לך, 48. אבל לפני זה לא ידעתם עוד? לא, כל הזמן רצינו לבוא לארץ, כל הזמן אהבנו את מה זה כל הזמן? מאיזה גיל רצית לבוא לארץ? אני רציתי לברוח בגיל 10. למה? כי רציתי את הארץ, רציתי לבוא. ידענו, הדוד שלי היה מבריח ילדים. ותמיד בא לאמא שלי, תני לי כמה ילדים ממך. אני לא רצתה. יום אחד אמרתי, אני בורחת. וברחתי לבד, אני באתי לארץ לבד. אז תספרי על זה. שובבה. תספרי על זה רגע, תספרי לנו רגע על... איך באתי? היית בת 19 שבאת? כן. לא, 18. זאת אומרת, באמצע, היית מורה. הייתי מורה. עזבת הכל? עזבתי את הכל, וברחתי בתור נוצרייה לביירות.
לבשתי משהו שלא ידעו שאני יהודייה, כי אסור ליהודים לעבור. אז אני רוצה שנייה לעצור ושתספרי את כל הסיפור בצורה מסודרת. כן. איך ידעת? בואי תספרי את כל הסיפור של הבריחה שלך. היה לנו קשר עם הדוד הוא הבריח. אז הוא אמר לנו איך לעשות. נסעתי לביירות, בביירות לקחו אותי הסוכנות, וחיכינו עד שיהיה לנץ'. שמו אותנו בלנץ' אחרי יומיים. מה זה לנץ'? לנץ' זה סירת מוטור של הדייגים. אבל רגע, את אומרת שיצאת, התחפשת. התחפשתי לנוצרייה בשביל לעבור מדמשק לביירות, כי אי אפשר היה לעבור. למה? כי יהודים אסור להם לעבור אסור. אז עברתי, ברוך השם, והגעתי לביירות. בביירות לקחו אותנו הסוכנות, שמו אותנו בבית יהודי, ואמרו לנו היום, מחר אנחנו ניקח אתכם. אז לקחו אותנו, שמו אותנו בלנץ', והגענו לראש הנקרה, וכל הזמן הסתכלנו, הנה ההרים של הארץ, הנה ההרים של הארץ, עוד מעט מגיעים, והלנץ' מתנדנד ושם דלק, ואנחנו מפחדים שאנחנו ניפול, שלא יקרה לנו. הגענו, ברוך השם, בסדר, הכל בסדר. כמה אנשים הייתם? בלנץ' אולי 10. הכרת אותם או שאת כולם פגשת? לא, כל אחד הלך לדרכו, אחד הלך לתל אביב, אחד ירושלים. את השמות אני זוכרת, אולי אחד. הגעתם לאן? איפה? לראש הנקרה. ואז משם? משם חשבתי שכל אחד מכיר את הדוד שלי. באתי, אמרתי, אתם מכירים את יאיר חילו? עשו לי ככה. אתה מכיר את שלמה היב? עשו לי ככה. לא מכירים. בעולמה, אני באתי לארץ, איפה הם? איפה? לקחו אותנו לסנט לוקס. אתה יודע מה זה סנט לוקס? זה שער עלייה. לקחו אותנו שער עלייה, ושם קראו לאח שלי שיבוא ולדוד שלי, ובאו, ואחי לקח אותי מהאוהל, ולקחנו דירה בוואדי נסנס, ברחוב של הערבים, לא משנה, וגרנו ביחד. אני ואחי. עד שבאו ההורים. הוא כבר היה נשוי אחיך או ש... לא, מה פתאום, הוא רווק, אני רווקה. עכשיו אתם גרים ביחד, אתם שומרים שבת וכל... שומרים שבת, לא כל כך. לא, אני שואל. לא שמרנו, מי יודע מה. היום כן, אבל קודם לא שמרנו. כי באתם מבית שכן הקפיד. בית מסורתי, לא דתי. לא מדי. הלך אבא שלי להתפלל בבית כנסת, יום שבת, יום שישי, כן, אבל לא. אבל לא היה... לא היה פנאטי. אז את בחיפה והמשפחה שמה, ומה, היית בקשר איכשהו? כתבת להם? כל הזמן כתבתי להם ושלחתי להם מכתבים דרך מקסיקו, וממקסיקו שלחו את המכתבים אליהם, בוודאי, כל הזמן. הייתי בקשר איתם. היה לי מאוד קשה. ביום שעזבת, אמרת לאמא שאת הולכת? לא. היא לא ידעה? לא. כעסה? מאוד. היא באה אליי לביירות, ואמרה לי, את עושה את זה, תשמרי על האח שלך. עזבת את דמשק, היית שמה והיא הספיקה עוד לבוא אלייך, איך היא באה לביירות? הם באו כבר, לא יודעת איך, אני לא יודעת. אני יודעת שהם באו לביירות, ובאה אמרה לי, אם את כל כך רוצה לנסוע לארץ, תשמרי על האח שלך. וזה היה כזה... היה נורא, הייתה עצובה מאוד. דאגה לך. בטח. ואמרת, אני הולכת. אמרתי לה, אני הולכת. למה היית כל כך משוכנעת? נורא אהבתי את הארץ. לא היה ארץ, אמרו פלסטין. אז למה כל כך אהבת? כי אנחנו יהודים, רוצים להיות בארץ שלנו. גרת את ואח שלך? גרתי אני ואח שלי. איך קוראים לאחי? כמעט, אחי שלמה. שלמה.
שהוא בא בתור ילד קטן. הוא בא בגיל 11, לא בגיל אחרי בר מצווה. גם יש לו סיפור איך הוא כן. ברח. כן, הוא ברח. הוא גם כן ברח בלי להודיע להורים. הייתה מאוהבת. במי היית מאוהבת? היה לי חבר איפה? בדמשק. לפני לפני שבאתי לביירות. והוא עלה כבר לארץ? לא, הוא נסע למקסיקו. אז אחרי שהוא נסע למקסיקו, כן, נפגשתי איתו במקסיקו. הייתי במקסיקו אצל הבן שלי, פגשתי אותו. לימים. עכשיו, לא מזמן. אבל אני אומר לפני זה. לא, לפני לא. הוא נסע למקסיקו, השאיר אותך שמה. כן, אני באתי לארץ. אמרת, אין לי מה לחפש. די. וכאן בחיפה, מה עשיתם? מה עשית? את בת 18. נו, מה עשינו? למדנו, לא יצאנו. לא הלכת לצבא. לא, באתי לארץ והלכתי לצבא. אוקיי. הייתי שנה בצבא, בחיל האוויר. שהיה הכל בהתחלה, רק התחיל חיל האוויר. איך שהגעתי, אני אמרתי, אני רוצה להתגייס. והתגייסתי שנה. השתחררת מהצבא השתחררתי מהצבא, התחתנתי עם בעלי. מי זה? בואי נדבר עליו. איך קוראים? הוא שחרר אותי מהצבא. איך קוראים לו? אליהו. אליהו מה? חבז. מאיפה הוא בא? מדמשק. הוא גם דמסקאי. גם דמשקאי. ולא הכרת אותו בדמשק? לא הכרתי אותו בדמשק. כאן הכרתי אותו. מתי הוא בא לפה? היה צעיר, גם בגיל שלמה. אז הוא כבר היה כמה שנים. והכרת אותו, איך פגשת אותו? היה לנו, כשהדמשקאים נפגשים, קליקה קטנה. אז עושים מסיבות. אז רקדנו, ידע שאני עולה חדשה, הוא שלח את אמא שלו להכיר אותי וזה. יצאנו משפחה, הסבתא שלו והסבתא שלי מאותו משפחה. הכרנו, וזה היה ההיכרות. ואז תוך כמה זמן התחתנתם? תוך שנה, עד שבאו ההורים. ההורים היו כבר כשהתחתנתם? לא היו בארץ. כשהכרתי אותו לא היו בארץ. כשהם באו, אמרנו נעשה חתונה. אז הם היו בחתונה ההורים? הם היו בחתונה, כן. מה את זוכרת מהחתונה הזאת? חתונה מאוד יפה. גדולה עם הרבה... אולם היה, כן, צנוע. זה לא כמו היום, אבל היה באולם. מה הוא עשה? במה הוא עבד? מה הוא עבד? הוא עבד בתור אופה. היה בקיבוץ, היה אופה, ואחר כך כשהתחתנו, הוא היה נהג מונית. פה בחיפה? בארץ, כן. ומה את עשית? מה אני עשיתי? אני לא עבדתי, אסור היה לעבוד בגיל, בכלל אסור, לגדל ילדים, אבל אחר כך כן עבדתי בגן ילדים. לא הבנתי, מה זה היה אסור היה לעבוד? לא עבדתי, לא נתן לי לעבוד. הוא לא הסכים? לא הסכים. אחר כך, כשגדלו הילדים, עבדתי בתור עוזרת גננת. כמה ילדים נולדו לכם? לנו 4. שפרה, אברהם, זיווה ואסף. 4 ילדים. ויש לי בן במקסיקו ו3 בארץ. אני מאחלת כל בני ישראל שיהיה להם ילדים כאלה. למה קראת לה שפרה? השם אמא שלי. שהייתה עדיין. לא, אמא שלי נפטרה צעירה. מה קרה עם אמא? אמא היה לה מחלה בכליות, אבן בכליות, ואז לא היו מודעים כמו שהיום, ונפטרה מאחרי ניתוח. הייתם קרובות את ואמא? בארץ. לא, אבל הייתם קרובות? מאוד. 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 למה כולכן, כל האחיות וכל האחים, כולם קראו שפרה למה לכולם היה חשוב לקרוא שפרה לבנות שלהם? למה קראו? ככה היה נהוג. שכולם קוראים? שכולם קוראים את השם של האמא, אמא צעירה נפטרה. וגם ניסים. והבן שלי על השם של אח של בעלי שנהרג במלחמת השחרור. קוראים לו אברהם, אז קראו לו לבן שלי אברהם. ככה נהוג, אבל אצל האשכנזים לא קוראים שחי.
כשההורים שלך באו, כן. ידעתם שהם מגיעים? לא. פתאום באתי מהצבא, אני רואה אורות בבית, אורות, אני רואה אותם. התחלתי לחבק ולבכות ולבכות. מאוד היה לי... כמה שנים אחרי שאת באת לכאן? שנה וחצי. משהו כזה. שנה וחצי, שנתיים, גג. מה יש בדמשק שאת מתגעגעת אליו? דמשק עיר מאוד מאוד יפה. מאוד יפה. יש את השווקים שלה, יש את מאוד יפה. אנחנו גרנו לא איפה שכל הערבים, רק שכונה של היהודים. היום את בת 93, 94, כמה את היום? כמה? בת כמה את היום? 93. אחרי כל כך הרבה שנים כאן, יש משהו אחד... לא, כלום לא. לא מעניין אותי. יש משהו אחד חשוב שאני שאת רוצה רוצה להגיד לילדים שלך, לנכדים שלך? לא. שיהיו בריאים. לא. אין לך שום... כלום. ואם תשאל אותי, את רוצה לראות, ללכת, לחזור לראות את דמשק, אני אומרת להם לא. לא, זה לא מה ששאלתי. שאלתי אם יש לך מסר, משהו שחשוב לך, להגיד לילדים. לנכדים ולילדים. כמו מה? משהו שאת חושבת. מה חשוב שידעו? שיכירו את הסיפור, הם יודעים את הסיפור, הם יודעים איך שהכרתי את אבא שלהם, הם יודעים הכל. אני תמיד מספרת להם, הם יודעים.